אני הייתי רוצה להגדיר את שלושת האזורים האלה של תנובה, של הלוגו, כגוף אחד, אחר כך להגדיר את זה כצורה חדשה שאנחנו משתמשים בה. אז אני משתמש בעת לסמן, ישנם הרי כל מיני שיטות, העת זה שיטה נהדרת. הנה אני בא לכאן, למשל לקטע הזה, ואני מותח ככה, אפשרות אחת, יפה. עם alt אני אוהב לסגור את הקצה, ואז כאן יש לנו את הצורה השנייה, נבוא כאן בערך לאמצע. רואים, קשה לי כאן, קונטרול Z מוריד את החלק, טיק. עכשיו, לכאן, ונקודה אחרונה, מוריד את ה... עם ה-Alt, מוריד את זה, ונקודה אחרונה, פחות או יותר, משתדל שיהיה בדיוק, זהו, החלק הזה גמור, נוגע קונטרול, נוגע בחוץ, החלק הראשון מוכן. נעבור לחלק השני, נגיעה, כאן זה ממש S, אני יכול למתוח ככה, לא, לא הצליח לי, לא נורא, אני יכול על הקו עצמו עם קונטרול לעשות נגיעה ועם קונטרול למתוח את זה, וגם כאן נגיעה ועם קונטרול למתוח את זה, יפה, ולהמשיך, אנחנו כאן. ואני בא לכאן, אולי נוריד עם האלט את השארית, וככה אני מתחיל לעשות כאן את, את הצורה עצמה לכל אורך הדרך, מוריד הנקודה הזאת, ואחרון חביב, אני מוריד כאן את השארית, וכאן, נהדר, נוגע עם האלט, עם הקונטרול בחוץ. לגבי החלק הזה נעשה את זה אחרת, ניקח כאן קו ישר, נגיעה, קונטרול והחוצה. עוד פעם, אנחנו היינו, אז עוד פעם וכאן, טיק, נגיעה, קונטרול והחוצה. לא, לא תפסתי. קונטרול, הוא כאן, נראה לי פספסתי. קונטרול Z, קונטרול, אני הולך עם על קונטרול Z פעם פעמיים אחורה, לפני שהבאנו את החלק הזה, עשינו את זה לכאן. נגיע כאן. אוקיי, זה הכיוון שלנו. אפשרות כזאת גם. ואני מגיע לכאן. נגיע, קונטרול בחוץ. אז הנה כאן שלושת הצורות מוכנות. אני כאן פתחתי בעזרת הכפתור הזה שכבה חדשה. כל מה שנשאר עכשיו לייצר את הגוף החדש, אני עומד כאן ימין בעכבר, ואני אגיד לו למשל, תמלא את הפס, כרגע זה לא כל כך משנה לי באיזה צבע, הוא לקח את זה בצבע שהיה חזית, צבע אדום. יש לנו כאן עוד שניים, ירוק וכחול, אז אני אקח את המטה הקסם, נעמוד כאן, ונגיד לו שאני רוצה למלא אותו בצבע הזה. אז Edit Fill, בקלר, בקלר, איזה צבע אתה רוצה, ואני יכול לדגום, הנה כאן. ובאמת מילינו אותו בצבע החדש, אותו כנל, מסמנים, Edit Fill, וגם כאן Color, Which Color, הנה כאן איזה נקודה כחולה, ועד כמה שזה אפשר, זה יהיה צבעים המקוריים. Ctrl D, וכל השכבות האלה כבר מיותרות. ויצרנו לנו צורה חדשה, צורה חדשה, אוקיי. אז בואו נעשה Edit, ואני רוצה כרגע בשעה טובה, הגענו לכאן, כל הסיפור היה Define Custom Shape. אז אני מגדיר לו Define Custom Shape, רואה בדיוק את הצורה, ואני כותב תנובה. אוקיי. האמת היא שכל הצבעים היה נחמד מאוד, אבל אין איזה משמעות לגבי צורה, כי צורה אין לה צבעים. צורה אין לה צבעים. אני יכול להגדיר את זה כפאטרן, זה כן. אז בואו נגדיר כבר באותה הזדמנות. Edit, Define Pattern. וכאן נכתוב תנובה, וכאן כן יש לזה משמעות. ואם אתם מתעקשים מאוד, יאללה, נגדיר אותם גם כ-Defined Brushes, וכאן תנובה. הכל אפשרי. ועכשיו בואו נראה איך אני משתמש בהם. אז א', צורות. אז אנחנו מבקשים, אז אנחנו באים עכשיו לפייל קובץ חדש, בואו נראה כאן, ובואו ניקח צורה חדשה. אז יש לנו בצורות האלה שלנו כאן, ויש כאן את ה... הנה כאן, הצורות האלה. והצורה האחרונה, האחרונה, האחרונה שלנו, לשמחתנו, זה תנובה. ואני יכול לבוא לכאן ולצייר לנו בכל בעתיד, בכל צרה שלא תהיה, נוכל לצייר את תנובה, כמובן לפי הצורה שיש לנו כאן. אפשרות אחרת, אם אנחנו בזה עבודה, בואו נראה את שני הדברים הנוספים שאמרנו. יש לנו כאן, נעשה פייל ניו הפעם חדש, גדול יותר. ניקח לנו כאן איזה A4 מכובד. ונגדיר את תנובה כפאטרן על כל הדף. אז ניקח את המברשת,
יש לנו כאן את הפאטרן, את נובה, ואני שופך. אוקיי? תראו כמה זה נחמד. אם הייתי עושה רק חותך את נובה ממש ככה כמסגרת, אז היא הייתה יכולה להיות ממש עיגולים צמודים זה לזה. בנושא האחרון, חתימה. אז אם אני פותח איזה קובץ חדש, הנה יש כאן אוכל, מתאים לתנובה, רק ניקח משהו כשר. אוקיי, ניקח את זה ונחתום פה עם תנובה. אז מה אני אומר? ניקח כאן איתה או מברשת, מברשת אמרנו זה יכול לגבי עם צבע, הנה כאן, צ'אק. למה לא רואים? נורמל, אופסיטי, פשוט האדום הזה והאדום הזה הולכים לאיבוד. אז אנחנו עושים הפוך, ועכשיו אני חותם. הנה, על כל אחד מה... הגווניות האלה, אני שם חתימה של תנובה, תראו איזה יופי של רעיון, כמה זה יכול להיות ככה כלי עזר, ואני מזכיר לכם שגם המחיקה, המחיקה יכולה להיות אותו רעיון, זה כבר הכרנו, הנה כאן, במקרה הזה זה אדום, המחיקה תמיד זה ה-background והמברשת זה ה-foreground, אותו דבר, תלוי כאן ב-opacity. זהו, זה היה כל הפרק הזה של הדיפיינים השונים, של הברשיז, הפאטרן והשייפס.